שלוש, שתיים, אחת, אקשן. גנגסטר אמיתי אתה, גידלתי אותך. ואתה הכי טוב בעולם. כן? ומה גנגסטר אמיתי צריך? בגלל דווקא מתנה שלי. זה בשבילך. מה תספר לי איך אתה מתנגד? וואלה, מאה בחשבון, איזה טוב אתה. תאמין לי, אתה כמו שחינכתי אותך, בן שלי. תקשיב, אני... יש לי בשבילך איזושהי מטלה קטנה, בסדר? כן. משהו בקטנה, אתה יודע, לא, חפיף כזה, אתה יודע, כמו שאצלנו, אנשים מנגנן כזה. יש לי חבר עכשיו יבוא. יש לי חבר עכשיו יבוא, תעביר לו את ההוגיה הזאתי. הוגיה, זה הוגיה. תעביר לו את ההוגיה הזאתי. אני אביא לך 500 שקל, מזומן. ואני, אתה יודע, שטרות כאלה יפים, אני משהו. כן. אני עושה רוסים. תעביר לו את זה, קח את השטרות, ותחזור לפה, אוקיי? נכון. יאללה, מרחבות שלי, לך. קאט, אוקיי, קאט, שנייה. מה זה כאילו, סמים או מוכר? היית אומר, הייתי עושה פשוט. טיים, קאט, אקשן. אני לא עושה כלום, אני לא עושה כלום. אני יודע בדיוק מאיפה באת, כל הסיפור שלך. אני, מה שאני רוצה להציע לך זה משפחה מושלמת. ארוחת שני ארוחות ביום, הורים מיוחדים במינם. משפחה שתגדיר אותך לאחים של דת, של תורה. כמו שצריך להיות באמת, לא בעולם המגעיל הזה שחי בו חס ושלום, שמלחם עלינו. קאט? לא, עוד אחד, כן. אין הרבה כאלה שזוכים בזה. אלוהים, כנראה יש לך דורות קודמים בשמיים שהגענו אלייך. בשביל התהליך כאילו הזה צריך להיות פה סביבות השנה, שנה וחצי. מה שאת רואה פה יהיה החדר שלך, יהיו לך שני ארוחות ביום, ייכנס פה מישהו, יביא לך ארוחות. ואין מה לעשות, זה מה שוכרים לעשות בשביל להגיע אותך. אין לי עוד הרבה מה להוסיף לך. זהו, בהצלחה לך פה, ובעזרת השם, השם יעזור לנו ו... חזק, אה? תחזרי בתשובה, אמי. היית נקרא מצרוק שמה. היי אבא, מה נשמע? אתה רוצה לצאת מפה? אמרתי לי אמא שלך שלא אותה בתוך לקולטה. מה את עושה פה? באתי לרגוש אותך. איך אתה מרגיש? אתה יכול לצאת? אחרי שקרה, כל הרציחות האלה, אסור לצאת מפה. אבל תראה, אתה כבר מרגיש יותר טוב. אני בטוחה שהשתנית. אני לא חושב. מה את עושה פה, מיכל? שאני משנה תיקח אותך. אני לא יכול לילדים. אני יודעת שזה לא מקום לילדים, אבל באתי לבקר אותך ולשאול משלומך. לא מגיע לי שיתייחסו אליי בכלל. אני חושבת שכן, אני יודעת שהשתנית. תכי מפה, אני לא רוצה לראות אותך. תכי מפה, אמרתי! בוא תגיד לי, מה יהיה?
לא יהיה כלום. בוא נמאס לך לשבת במקום המחורבן הזה כבר. בוא נעשה משהו, בוא. מזמן רצינו כבר שתצא מפה, אתה לא מבין את זה? לא אתה ולא אשתי ולא אף אחד לא הוציא אותי מפה, אני לא מגיע להיות בחוץ לך, לא מגיע. צוחק או בוכה? גם בוכה. צוחק. זהו, בוכה. איזה כיף, אבא מת. הלו, זה משתו? משתו. שלום. אבא שלי לא מרגיש טוב. אני מרגיש עכשיו את הכתובת שלי. אסף שמחוני, דירה אחת מספר 16. קריית אתא. זה כתובת שלה, זה בוכה. Oh, I don't know.